המדרש בשיר השירים אומר, דודי ירד לגנו לרעות בגנים וללקוט שושנים. דודי זה הקדוש ברוך הוא, ירד לגנו זה העולם, לערוגות הבושם אלו ישראל, לרעות בגנים אלו בתי כנסת ובתי מדרשות, וללקוט שושנים זה לסלק את הצדיקים שבישראל. הגאון הרב שך זכר צדיק לברכה הוא אמר, הנוהג שבעולם, בעל הבית יורד לגינה, מלקט מתוכה את העשבים הרעים, מנקש את הפסולת, ומשאיר את הצמחים והפרחים הטובים והיפים. אבל אם רואים שבעל הבית יורד ועוקר מהגינה דווקא את הפרחים היפים ואת השושנים, זה סימן שכל הגינה מקולקלת, ואין מנוס מלעקור את הצמחים הטובים כדי להצילה. אז אפשר להבין חס ושלום מה מצב השדה שלנו. כמו שאמרו זיכרונם לברכה, קשה סילוקם של צדיקים יותר מחורבן בית המקדש, והרי בעוונותינו נאסף הצדיק. לכן חובה גדולה מוטלת עלינו להתבונן באסון הנורא, ומה השם אלוקנו שואל מעימנו בעת הזאת. ואמר על זה הגאון הרב שך זכר צדיק לברכה, חכמים זיכרונם לברכה דרשו משען אלו בעלי מקרא, והוא אמר כך, שמעו רבותיי, מה מבין ישעיה הנביא? מי המשענת של עם ישראל? לא שטחים, לא צהל, לא אומות העולם, לא ארצות הברית. משען אלו בעלי מקרא, יהודים שיושבים בבית המדרש והוגים בחומש. משענה אלו בעלי משנה, כל אלה הם המשענת של עם ישראל. וההמשך של הכללה הנוראה היא שאחרי סילוק כל אלו הצדיקים, עוד יתהפך המצב וירהבו הנער בזקן. לא כמו בעבר, שתמיד היה מנהיג הדור זקן ומסופנים, אלא נשים ונערים וריקים ורשעים ישלטו, והם יקלקלו את עם ישראל בדרכים חדשות, ויבקשו להחדיר בהם דעות זרות ונוכריות. כמו שהיום אתם רואים מי מנהיג את הציבור החרדי, רדיוס, עיתונים, משרדי פרסום, יחצנים, לצנים, פושטים שבפושטים, אלה בעלי הדעה, אלה קובעים את סדר היום. ישנם כאלה שאינם מבינים מה האסון הגדול עבורם בפטירה של צדיק גדול שגר במקום מרוחק. אחד נפטר בשוויץ, מה זה נוגע אלינו? שואל האדם. אחד נפטר בנתיבות, מה זה נוגע אלינו? אחד נרצח בבאר שבע, מה זה נוגע אלינו? יש אנשים טיפשים שלא מבינים. אתם יודעים איך קוראים להם? אפיקורסים. מי שלא מבין מה זה נוגע אליו הוא אפיקורוס. הם אומרים, לא היה לי קשר איתו עם הצדיק, לא למדתי ממנו, לא יודע מה הוא אמר, מה רוצים ממני? אבל הגמרא אומרת, אפיקורוס, המשנה בסנהדרין מבארת, שאפיקורוס אין לו חלק לעולם הבא. ושאלו בגמרא בסנהדרין צדיק ט', אפיקורוס כגון מן, כגון הנד אמרי, מה יענו לן רבנן? לדידו קרה, לדידו תנו. מה מועילים לנו החכמים? בסך הכל הם לומדים לעצמם. מה זה נותן לי? שואל הטיפש האפיקורוס. ורשי אומר שהם אפיקורסים, כי אינם יודעים שהעולם מתקיים עליהם, על הצדיקים. אמר לה אביי, היי מגלה פנים בתורה נמיו,
זה לא רק אפיקורוס, זה גם מגלה פנים בתורה, שהרי כתוב מפורש בפסוק, אם לא בריתי יומם בלילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אם לא הוגים בתורה יומם בלילה הצדיקים, אז לא הייתי מעמיד שמיים בארץ, הכל היה חוזר לתוהו ובוהו. זה שאינו מאמין בפעולת הצדיק על כל העולם בהשפעתו, הוא גם מגלה פנים בתורה. רש"י אומר, כיוון שמבואר כאן בפסוק שהם מהנים לעולם ומקיימים אותו, והוא אומר שהחכמים לא מועילים כלום. יש עוד פסוק, ונסעתי לכל המקום בעבורם. הקדוש ברוך הוא, כשאברהם מפציר בו, אולי יש 50 צדיקים, 45, 40, 30, 20, 10, אולי יש. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אם יש, ונסעתי לכל המקום בעבורם, אני לא אחריב את סדום ועמורה, אבל תביא לי כאלה. אין. מה פירוש? שהצדיקים מועילים ומהנים לאחרים, שאם היו צדיקים בסדום, היה הקדוש ברוך הוא נוסע לכל המקום בעבורם. אז הנה פסוק מפורש, שהקדוש ברוך הוא אומר במפורש, אם יש צדיקים, אפילו סדום בעמורה, אני מציל, בזכות הצדיקים. אבל אין. אז אם עושים מאיתנו צדיקים, אנחנו בבעיה. למה נשאר רק הסדום בעמורה? בגמרא משמע שבכל פטירת צדיק יש סימן לא טוב, רחמנא ליצלן. אז זאת אומרת, אם זה מעשה של רצח, רחמנא ליצלן, זה דבר איום ונורא, וזה מזמין פורענות שאין כדוגמתה. וכן מצינו שהנביאים חגי, זכריה ומלאכי נפטרו בשנה אחת, ואז פסקה נבואה מישראל, ובאותה שנה, יש גורסים באותו יום, החלה מלכות יוון בעולם. ועל זה יש אומרים שרמז זכריה הנביא באחיד את שלושת הרועים בירח אחד. וידוע, תשמעו דבר מזעזע, שכך היה גם לפני השואה, שמרנן הגאון רב שמעון שקופ זכר צדיק לברכה ורבי ברוך בר זכר צדיק לברכה נפטרו בהפרש של שבוע, ומיד לאחר מכן החלה השואה. ומפורסם שמרן החזון איש זכר צדיק לברכה אמר על כך, שכל זמן שהם היו בחיים עמל התורה שלהם הגן. ולפי זה יש לומר שהיה בפטירתם גם הזהרה של מפני הרעה נאסף הצדיק, כדי שהם לא יראו ברעה, וכדי שיעוררו לתשובה, וכיוון שלא נתעוררו כראוי, נענשו רחמנא ליצלן. שמעתם פעם דבר כזה? זה היה שני גדולי דור. מה עכשיו? שנפטרים כמעט כמו תלמידי רבי עקיבא. על פי זה ברור כי כעת חובה כפולה ומכופלת עלינו לשוב בתשובה, שהרי אפילו בצדיק אחד שנפטר צריך מיד להבין כי מפני הרעה נאסף. אבל כל שכן כשכמה נפטרים, אז מפורש כאן בפסוק, לפי פירוש המצודות דוד והמערם, שהעניין בזה להראות שירגישו בחוש שהפטירה לא כיפרה עלינו, ושהעונש חס ושלום עדיין בסכנה לבוא אם לא נשוב בתשובה. בשנה הזאת הקדוש ברוך הוא מעורר את עם ישראל על ידי מאורעות קשים שהראו בכל העולם. כמו שאמרו ריבותינו זיכרונם לברכה בגמרא יבמות סמך ג', אין פורענות באה לעולם אלא בשביל ישראל. אמנם כנראה שלא שבנו בתשובה כראוי מחמת מה שקרה לאומות העולם,
ולכן הקדוש ברוך הוא מעורר את ישראל במיוחד באסונות קשים מאוד, שהם הרבה יותר קשים מרעידת האדמה שהייתה השנה ביפן. יותר קשים מרעידת האדמה בהאיטי בשנה הקודמת, שבה נהרגו כרבע מיליון איש. ועם כל הצורות והאסונות שבכל העולם, והזהרנו על זה כבר הרבה, שכל זה לעורר את ישראל, אך אמרתי, תראי אותי, תקחי מוסר, וכשזה לא בא, ועם ישראל לא מבין, כאילו זה לא נוגע אליו, מגיע אסון של פטירת צדיקים. כמו שמבואר בפסוק בישעיה כ"ט י"ג, שאם חס ושלום היראת שמיים היא רק מלומדה, ככתוב, ותהי יראתה מותי מצוות אנשים מלומדה, לכן הנני יוסיף להפליא את העם הזה הפלא ופלא, ועבדה חוכמת חכמיו ובינת נבוניו תסתתר. כתב שם רש"י, קשה סילוקם של חכמי ישראל כפליים כחורבן בית המקדש בכל הקללות שבמשנה תורה. 98 קללות זה יותר גרוע. סילוקן של צדיקים. וזה נאמר אפילו בפטירתו של צדיק אחד. וכל שכן שכעת תוך זמן קצר, בחודש אחד נפטרו ארבעה מזקני הדור מגדולי ראשי הישיבות, מלבד עוד תלמידי חכמים מופלגים ורבניות חשובות ובעלי חסד ידועים שנפטרו באותה תקופה, ומלבד זקנים וגדולים נוספים שנפטרו בשנה זו, כדוגמת הגאון רבי סוחר מאיר זכר צדיק וברכה, ראש ישיבת הנגב, ועוד, שבבת אחד נסתלק מאיתנו הרבה מחוכמת חכמיו ובינת נבוניו, והרי זה אסון שאין כמוהו, וכאילו נחרב בית המקדש 8 פעמים ויותר בימים אלו, רחמנא ליצלן. וביותר שעל דבר זה מפורש בפסוק, שהתכלית בכך היא לעורר את עם ישראל להבין שגזרה נוראה עומדת על עם ישראל, רחמנא ליצלן, כמו שצובח הנביא ישעיה בפרק נ"ז, הצדיק אבד ואין איש שם על לב, ואנשי חסד נאספים ואין מבין, כי מפני הרעה נאסף הצדיק. בהיינו, דאפילו צדיק אחד שנפטר, זה כדי לעורר את ישראל מפני הרעה שעתידה לבוא, וכדי שהצדיק לא יראה בו את הרעה אם לא ישובו בתשובה. אבל אם ישראל אינם שמים על לב להבין את זה, וסבורים שמיטת הצדיקים מחפרת ואין להם מה לדאוג, אז הקדוש ברוך הוא מוסיף לקחת עוד צדיקים ועוד בעלי חסד נוספים, כדי שירגישו שזוהי הסיבה לפטירתם מפני הרעה, רחמנא ליצלן, וישובו בתשובה. כך מפרש המצודות דוד, וכן זה במהר"ם בבבא קמא סמך מהדורה בתרא. מבואר בחכמים זיכרונם ברכה בספרים הקדושים, שיש בפטירת כל צדיק צווחה נוראה לעם ישראל לשוב בתשובה, והתראה עצומה מפני הרעה שחס ושלום יכולה לבוא. כל זאת אם אין איש שם על לב חס ושלום. לכן חובה גדולה מוטלת עלינו להתבונן באסון הנורא שהרע, ולהבין מהי הצרה הנוראה שהראה לנו באופן אישי בפטירת כל צדיק, ומה הסכנה והתראה שבכך, ומה השם אלוקנו שואל מעימנו בעת הזאת. זה לשון הגאון הצדיק רבי אליהו דסלר זכר צדיק וברכה. כשהדור נמצא במצב ירוד
עד שכבר אינו מבין שהעונשים באים לעוררו מתרדמתו. הרי מן העצות האחרונות של לימוד ולקיחת הצדיק מן העולם, למען יזדעזע הדור ויתעורר לתשובה. ואל נמעט בחומרה דברים אלה, הסתלקות הצדיק צריכה לזעזע אותנו עד היסוד ולשנות את כל דרך חיינו. ואין זה רק תוספת מעלה, אלא חיוב גמור הוא עבורנו. ואם פטירתו לא תשמש לנו מניע להתעלות ולהתעוררות, מי יודע אם חלילה לא יהיה הדבר בעוכרנו. הרי הגדול שבעונשים היא הסתלקות הצדיק. כמו שאמרו זיכרונם וברכה, קשה סילוקם של צדיקים יותר מחורבן בית המקדש. והרי בעוונותינו נאסף הצדיק, ומעשינו הם שגרמו. אם כן ודאי, שאנו נטבעים על זה. האין עלינו לפחד שלא נחשב חס ושלום כמי שהרגו את הצדיק? צדיק נתפס בעוון הדור, כדי שישובו ויחופרו עוונותיהם. ואם חס ושלום איננו מתעוררים על ידי ההסתלקות שלו לתשובה גמורה ולמעשים פנימיים, אם כן הקורבן הגדול היה לשווא, בבחינת לשווא הקיתי את בניכם, מוסר לא לקחו. הקדוש ברוך הוא אומר, אני מכה את הבנים שלכם, אבל זה לא מועיל, כי מוסר לא לקחו. ואם כן עלולים אנו חס ושלום להיות נטבעים על עצם הסתלקות הצדיק ללא תועלת. כאב הקדוש ברוך הוא את המבול לשבעת ימי האבל של מתו שלח. למה? ללמדך שהספדן של צדיקים מעכבין את הפורענות. פורענות שצריכה לבוא מתעכבת כל זמן שמספידין את הצדיקים. והמהרש"א ביאר שם, כיוון שהקדוש ברוך הוא ממתין לראות אולי ישובו בתשובה על ידי הספדים. ויש להתעורר, שימו לב, שהגאון הרב לבקוביץ' זכר צדיק לברכה נפטר מעט אחר סיום השבעה של הגריט קופלמן זכר צדיק לברכה, ראש הישיבה משוויץ, שנפטר בן 106, שבוע אחרי נפטר הרב לבקוביץ' זכר צדיק לברכה. והגריט סרנה זכר צדיק לברכה נפטר בסיום השבעה של הגאון הרב שטיין זכר צדיק לברכה. ולפי דברי חכמים זיכרונם וברכה, אפשר שכיוון שלא שבו כראוי אחר כל שבעת ימי אבלות של אחד מהם, לכן הצריכו להתעוררויות נוספות ואספו עוד צדיקים. מה האסון הנורא בפטירת צדיק? אמרנו שפטירת הצדיקים קשה יותר מחורבן בית המקדש בכל הכללות שבתורה. ישעיה הנביא אומר בפרק כ"ט, יען כי ניגש העם הזה בפיו ובשפתיו כיבדוני ולבו רחק ממני. זאת אומרת, כולם עושים מצוות אנשים מלומדה, עושים בדרך רגל בלי שום כוונה, בלי שום משמעות, בלי שום פנימיות. לכן אינני מוסיף להפליא את העם הזה הפלא ופלא, ואבדה חוכמת חכמיו ובינת נבוניו תסתתר. על זה אמרו חכמים זיכרונם וברכה, קשה סילוקן של צדיקים לפני הקדוש ברוך הוא יותר ממאה תוכחות חסר שתיים שבמשנה תורה ומחורבן בית המקדש. דאילו בתוכחות כתיב ויפלא השם את מכותך, ובחורבן בית המקדש כתוב ותרד פלאים.
אבל בסילוקן של צדיקים כתוב להפלי, הפלה ופלה. וכל כך למה? מעבדה חוכמת חכמיו, ובינת נבוניו תסתתר. אם כן, יש לנו הסתכלות חדשה ונוראה על פטירת צדיק. אנחנו לא יודעים את המשקל הנכון של מה שקורה בעולם. אצלנו לא רק אסון של חורבן בית המקדש נראה כקללה הרבה יותר גדולה, אלא גם הכללות העצומות שבתוכחה נראה אצלנו כחמור יותר מסילוק של צדיקים. הרי כלול שם כל סוגי הצרות והאסונות לכלל ולפרט רחמנא ליצלן בתוכחות שכתובות בתורה. אף על פי כן גילו לנו חכמים זיכרונם ברכה, שאצל הקדוש ברוך הוא קשה סילוקן של צדיקים יותר מהחורבן ויותר מכל הכללות. אתם יודעים מה זה? ואכלתם בשר בניכם ובנותיכם. זה אחד מהכללות. שיצטרכו ההורים לאכול את הבשר של הילדים שלהם לחיות. זה כללה או לא כללה? זה רק אחת מ-98, בכל אלה קלות לעומת סילוקן של צדיקים. כשאנחנו שומעים על אסונות של יחידים, של מחלות נוראות, או תאונות רחמנא ליצלן, של יתומים ואלמנות, אנחנו מצטערים מאוד. בכל שכן בפטירת צדיק, עלינו להצטער מאוד. ולא רק אם הצדיק הוא גדול הדור המפורסם ומלמד לכל העם ישראל, אלא בכל צדיק ותלמיד חכם באשר הוא שם. בכל שכן, כעת שהסתלקו מעמנו כמה צדיקים ביחד, ונאבד יותר ויותר מחוכמת חכמיו ומבינת נבוניו, כל שכן וכל שכן שעלינו להצטער, ובפרט שהם היו זקנים שקישרו אותנו לחוכמה של גדולי הדורות מלפני 150 שנה. אז פשיטה שעלינו להצטער מאוד, כי על אסון נורא והיום שקרה בעם ישראל, הוכילו חרב הבית 8 פעמים ביותר, בתוך חודש ימים. הגאון מווילנה על מגילת אסתר אומר, ככל שהכללות האלה מתרבות, סימן שהגאולה קרובה. לכולם נוגעת ממש ההסתלקות שלו. כמו שאומרת הגמרא בסנהדרין קוף א', כשחלה רבי אליעזר, נכנסו לבקרו חכמים ואמרו לו, טוב אתה לישראל מטיפה של גשמים, טוב אתה לישראל יותר מגלגל חמה, טוב אתה יותר מאב ואם. טיפה של גשמים, גלגל חמה ואב ואם, כולם עניינים גדולים שכל החיים תלויים בהם. אבל העניין של רבי אליעזר עוד יותר גדול הרבה מזה. הם ידעו את הסוד מהו רבי. הם ידעו שהוא טוב מגלגל חמה. כי אמנם בו תלוי כל החיים ממש. השמש מאירה לאדם בעולם הזה אבל לא לעולם הבא. השמש מצילה אותו מקוצים וברקנים. אבל השמש לא מדריכה אותו לחיי העולם הבא. והרב עושה זאת. האב והאם מביאים את הילדים לחיי העולם הזה. אבל הרב מביא אותם לחיי העולם הבא. והכל קרובים של הצדיק. כי זה נוגע ממש לכל יחיד ויחיד. המדרש בראשית רבה צדיק א' י' א', תלמיד חכם שמת אין לו תמורה. אבל יש להבין, הרי יש תלמידי חכמים נוספים. הכתב סופר מסביר על פי המדרש, מה כוכבים לכל אחד יש לו שם בפני עצמו, כך הצדיקים לכך נמשלו לכוכבים. ומבאר הכתב סופר, הכוכבים נצרכים לקיום ועמידת העולם
ובלעדיהם אי אפשר לבריאה להתקיים. ולכל אחד מהכוכבים יש טבע ופעולה בפני עצמו, זה מביא קור, זה חום, זה לחות וזה יובש וכדומה. איננו יודעים את התפקידים של כל כוכב וכוכב, אבל אנחנו יודעים שהשם קורא לכל אחד בשמו כפי שראוי לו לפי פעולתו. המוציא במספר צבאם לכולם בשם יקרא. כך הצדיקים מקיימים את העולם ונצרכים לקיימו כל אחד לפי מעשיו המיוחדים לו. כל אחד במה שהוא צדיק. היערות דבש אומר בדרוש זן, במות הצדיק גובר הסתרה אחרה מאוד. ויש לו כוח ביותר להסית לאנשים. ולכן אמר משה, הן בעודני חי, ממרים הייתם, אף כי אחרי מותי. אם בשעה שאני חי אתם ממרים, מה יהיה אחרי מותי? כי אז הסתרה אחרה שולטת. אין את ההגנה של הצדיק כבר. עוד מבאר היערות דבש בדרוש י' ב'. נפש הצדיק קשורה לנפשות דורו. כמו שבאר הארי זיכרונו לברכה במעשה דרבי פרדה, בעירובין נונדלת. מי שמע על מסירות נפש כזאת ללמד? תלמיד שהיינו קוראים לו בימינו אחרי שלוש פעמים שלא מבין, סתום. וזה לומד 400, לא מבין עוד 400. אז יצאה בת קול מן השמיים ואמרה לו, רבי פרדה, מה אתה רוצה? שנוסיף לך 400 שנים לחייך? או אתה רוצה שאתה וכל הדור שלך יזכו לחיי העולם הבא? אמר שאני וכל הדור יזכו לחיי העולם הבא. אמרו לו, תקבל גם זה וגם זה. את השאלה, אם רבי פרדה היה כזה, מה פתאום שהדור שלו יזכו לקבל עולם הבא בקשיש? סבא הארי זיכרונו לברכה, כי נשמת הצדיק עם נשמת דורו הן קשורות ודבקות בשורש אחד, ולכן בפעולות הטובות שלו גם להם יטיב הקדוש ברוך הוא, כיוון שהם קשורים בו. אז אם הוא מסתלק זה הפסד שאין כדוגמתו. אין מי שמפרנס את כולם. ואז נשארים כבעלי מומין. והשכינה ורוח הקודש כבר לא שורה בבעלי מומין. צדיק קדושתו כבית המקדש. כיוון שהקדוש ברוך הוא משרה שכינתו עליו, כמו שאמרו זיכרונם רכה האבות, הן הן המרכבה. בקודם בניין המשכן והמקדש, השראת שכינה הייתה על ידי הצדיקים. ועל ידן יכלו אנשי דורן להתדבק כביכול בשם יתברך, על ידי שהתדבקו בצדיקים. עד שלא נבנה אוהל מועד, הייתה שכינה מצויה באוהלי הצדיקים, כמו באוהל שרה והאימהות, באבות הקדושים. ושוב היה כך אחר חורבן בית המקדש, חזר עוד פעם, שהשכינה תהיה באוהלי צדיקים. ולכן פטירת הצדיקים היא סילוק השכינה כחורבן בית המקדש. והוא תרץ בהספט שלו עכשיו, על הרב לפקוביץ' צריך את צדיק ברכה. הוא אמר כתוב, שמיטתן של צדיקים שקולה כחורבן. בסילוקן חמור יותר מחורבן. מה ההבדל? אז הוא אמר, מיטתן של צדיקים שקול כחורבן, אבל סילוקן הוא יותר מחורבן. למה? הסילוקן פירוש שכל דמותו והשפעתו מסתלקת וכבר לא למדין מדרכיו והנהגותיו. אין יותר ממי ללמוד. אם עם ישראל שב בתשובה מחמת סילוק הצדיקים, אז זה כמו החורבן
שכיפר על עוונותיהם של ישראל. אם עם ישראל שב בתשובה מחמת סילוק הצדיקים, אז זה כמו החורבן שכיפר על עוונות של ישראל. כמו שכתוב במדרש על הפסוק, תם עוונך בציון. אבל אם אין שבים בתשובה, אז המיטה לא כיפרה של הצדיק. וממילא הסילוק קשה עוד יותר מחורבן בית המקדש, כי אין בו כפרה גם. לפי שני הביאורים הללו, הדבר תלוי בנו. האם פטירת הצדיקים תהיה חס ושלום יותר מחורבן בית המקדש, או רק כחורבן בית המקדש? ישעיה הנביא צובח, הצדיק עבד ואין איש שם על לב. אף אחד לא שם על לב למה נסתלק הצדיק. ואנשי חסד נאספים באין מבין, מה רע הקדוש ברוך הוא לסלקו. כי מפני הרעה נאסף הצדיק, מפני הרעה שעתידה לבוא אל הדור, נאסף הצדיק. ואמרו בגמרא בסנהדרין קופיות ג' צדיק נפטר מן העולם, רעה באה לעולם. שנאמר מפני הרעה נאסף הצדיק, רש"י אומר מפני הרעה קודם שתבוא הרעה. אוספים את הצדיק מכלל שכיוון שמת הרעה באה. זאת אומרת חס ושלום, אם לא נלמד מזה להשתנות לגמרי, אז נאסף מן לפני שתבוא הרעה, והרעה בדרך. ואם לקחו כל כך הרבה צדיקים, ואני אעמוד על המקרה האחרון בהמשך, אז יהיה לנו ברור לקראת מה אנחנו הולכים. בגמרא כתוב בבבא קמא סמך, אין פורענות באה לעולם, אלא בזמן שהרשעים בעולם. והיא אינה מתחילה, אלא מן הצדיקים תחילה. כמו שנאמר, כי תצא אש ומצאה קוצים. אפשר שאנשים לא מרגישים מה שאמרנו קודם, שהצדיק כמה משפיע על חייהם. אבל אנשי חסד, שהם עוזרים לכל הקהל, אם הם נלקחים מרגישים את זה. אז לא עזר הצדיק. השם רחם לוקחים אנשי חסד. מדרש בשיר השירים אומר, דודי ירד לגנו לרעות בגנים וללקוט שושנים. דודי זה הקדוש ברוך הוא, ירד לגנו זה העולם, לערוגות הבוסם אלו ישראל, לרעות בגנים אלו בתי כנסת ובתי מדרשות, וללקוט שושנים זה לסלק את הצדיקים שבישראל. הגאון הרב שח זכר צדיק לברכה הוא אמר, הנוהג שבעולם, בעל הבית יורד לגינה, מלקט מתוכה את העשבים הרעים, מנקש את הפסולת, ומשאיר את הצמחים והפרחים הטובים והיפים. אבל אם רואים שבעל הבית יורד ועוקר מהגינה דווקא את הפרחים היפים ואת השושנים, זה סימן שכל הגינה מקולקלת, ואין מנוס מלעקור את הצמחים הטובים כדי להצילם. ואם הדברים אמורים רק כשנלקטת שושנה אחת, כל שכן כשהקדוש ברוך הוא מלקט כמה שושנים מכל קצוות תבל, אז אפשר להבין חס ושלום מה מצב השדה שלנו. כמו שאמר אחד המספידים, שמצינו שמיטת צדיקים מחפרת כמו פרה אדומה וכבגדי כהונה וכיום הכיפורים. הוא ביאר שם שהכל תלוי לפי הצדיק ומעלתו. והמשיך דה מכל מקום כדי שיחפר, יש לאנשי הדור לעשות את מעשה הצדיק. אם לקחו צדיק שעבודתו היא כזאת, כדי שהוא יחפר, צריכים לעשות את המעשים שהוא עשה כדי שיחפר. והוא העיתות לנו מה צריך לתקן.
כמו שפרה אדומה אינה מחפרת בשחיטתה, אלא רק אחרי שגמרו מעשיה וזריקתה על האדם, כן לא מספיק שהצדיק נפטר, אלא יש לקחת ממעשיו אליו. וכן בגדי כהונה מחפרים, רק אם לובשים אותם. וכך יש ללבוש את בגדיו של הצדיק, את דרכיו והנהגותיו של הצדיק. וכן יום הכיפורים מחפר רק עם התשובה. זאת אומרת, כל אדם צריך לראות שהנפטר במה היה מיוחד, זה האות והסימן מה אנחנו צריכים לתקן. סיבה נוספת, שמענו מריבותינו, שיש לחשוב מה הנפטר היה אומר לנו, אילו היה עומד בלוויה ודורש לפנינו. והיינו כמו שמבואר בגמרא שבאמת בכל ההספדים מגיעה לשם הנשמה של הנפטר. כמו שאמר רב לרבי שמואל בר שלט, אחם לי בהספדה דעתם קיימנה. רשי אמר בשעת מיטתי תתאמץ בהספד שלי, שיתחממו ויחמרו רחמי העומדים ויבכו, כי שם אני אעמוד ואני אשמע את ההספד. ואני אשמע גם איך אתה תתחמם בשעה שתאמר את ההספד. מכל העולה כאן, אנחנו חס ושלום עוד לא תיקנו כלום, והצרות לפנינו וגדולות, אם לוקחים כל כך הרבה צדיקים בבת אחת, והגענו לשפל כזה שרוצחים צדיק במצב כזה, כמו שיואב בן צרויה, רצח את אבנר בן נר. רחמנא ליצלן, איזה דבר זה. אז כיוון שהצדיק היה מקפיד בעניינים אלה, מפה יש לנו מסר גדול שצריכים להתחסק בעניינים האלה של קדושה וצניעות בתהרה, ובפרט בגזרת החורבן, לא לשמוע שירים אסורים ופסולים מזמרים פסולים ואסורים כל ימות השנה. גם לא מקשרים כל ימות השנה. רק במועדים שהתירה ההלכה.